אנחנו יוצאים היום לסיור בקרמים של בנימינה, בחלק מאוד מוגדר ומסוים. המשמעות של הסיור הזה להראות לכם שבבנימינה העתיד מתחיל בקרמים, ומה שנראה היום זה אזורי גידול חלקם חדשים, חלקם מוכרים, עם נטיעות מסיביות משמעותיות שייתנו את הפירות שלהם, את הענבים החדשים, בצירים 2012 ו-2013. אנחנו נהיה בגלבוע ונראה את הכרמים של קיבוץ מירב, כרמים חדשים בשטח של קרוב ל-400 דונם, ולאחר מכן נעלה לרמת הגולן, לשני אזורים, האחד בדרום הרמה, כרם של קיבוץ מבוא חמה במשולש הגבולות, ולאחר מכן נעלה יותר צפון על אזור תל פרס, נראה כבר כרם מניב. וביקב נעשו המון מהלכים בשנים האחרונות, למעשה בכל הכיוונים, כדי לייצר יין יותר טוב, בכמויות גדולות יותר, מתוך ראייה גם של העתיד. בנימינה נכנסו לנטיעות מאוד מסיביות החל מ-2009, נתנו קרוב ל-1,600 דונם, כאשר הכרמים הם בפועל לא שלנו, אבל יש לנו חוזה ארוך טווח. כדי להעמיד דונם כרם בשלוש שנים הראשונות, עד שמגיעים לשנה הרביעית, שנת הבציר הראשונה, מדובר על השקעה של בין 10,000 ל-12,000 שקל, תלוי בקורם, באופי העבודה וכך הלאה. ואנחנו מתייחסים לגלבוע, זה לא ממש הר, זה בעצם רכס הרים. הוא מורכב מ-11 פסגות שהגבוהה ביניהם זה פסגת מלכישוע. בגדול ההר בנוי בעיקרו מאבן גיר די קשה. גפן היא יחסית, זה לא נחשב לגידול מפונק, אפשר לשים אותו בהרבה מקומות והוא מצליח, אז כאן האדמה היא מאוד מאוד טובה, אדמה מאוד פוריה. הכרם שנראה כרגע הוא כרם שניטע ב-2009 חלקו, כ-160 דונם, 170 דונם זה היה המשך הפרויקט בשנת 2010, הבציר הראשון יהיה בשנה הבאה ב-2012. אז איך אומרים, הכל התחיל בשיחת טלפון שהגיע ליקב בקיבוץ מירב, הוא קיבוץ יחסית צעיר משנות ה-80, ופנו אלינו לעניין אותנו בפרויקט כרם שהם רוצים להכיר. אני עליתי, עשיתי סיבוב של כמה שעות על הרבה מאוד חלקות עם האנשים, למדתי קצת להכיר אותם, וכשחזרתי חזרה ליקב אז התקשרתי לססון ולילן, אמרתי הולכים לתת כרם בגלבוע. הייתה לי הרגשה, גם תחושת בטן, גם רושם שאפשר לעשות כאן משהו מאוד יפה. גלבוע זה מותג, ובגלל שלא נתנו כאן כרמים בעבר, זה לא אומר שאין כאן את הפוטנציאל. בגלל הניתוק של ההר ובגלל המקום שהוא חדש יחסית, אנחנו בחרנו בו לעבוד איזשהו פיילוט של זנים באמת שהבאנו מחול. אני אעבור קצת על הזנים. פטי ורדו זה זן שהוא חדש יחסית בארץ, בעשור האחרון. אנחנו מגלים פוטנציאל מאוד מאוד גבוה בזן הזה. שירז וסירה זה שני קלודים של אותו זן בעצם. פטי צירה זה זן עבודה, זן עבודה פנטסטי. שרדונה, יש לנו ביקוש והולך וגדל לשרדונה. אגב, אתם רואים כבר מצד ימין את הכרם הראשון, אנחנו קוראים לו כרם ג'ילבון, זה על שם הכפר מהצד השני של הגדר. והכרם כאן בערוץ זה הכל פטי צירה. הפסקה הזאת כולה היא פטית צירה, היא מחולקת לשלוש קנות, פולסן, SO4 וריכטר. אם הפולסן הדרייב שלה הוא מאוד לצימוח חזק, אז הריכטר וה-SO4 היא יותר מרוסנת בצימוח. סך הכל הכרם במרב שייך לענף גידולי השדה אצלנו, לא לענף המטעים. אנחנו מתכננים בציר ראשון, 2012, יהיה בציר הראשון. יש לנו פה הרבה מאוד תאי שטח מבחינת איכות הקרקע, עומק הקרקע, מבנה הקרקע. הפרדנו את הקטעים של המטע, או של הכרם, לחלקות קטנות מאוד, שנוכל להשקות ולדשן שונה בהתאם לצורך. אנחנו מקבלים ליווי צמוד
מהחבר'ה של בנימינה. רגילים בארץ, הרבה פעמים, לא רק בארץ, בהרבה מאוד מקומות, בסך הכל לדחות את ההשקעות. כרם זאת השקעה, כמו שססון אמר, מאוד כבדה. ומה שקרה כאן, שבאים פשוט לפני הנטייה, הכל מוכן. הטפטפות, הבזנתים, החוטים, הבמבוקים והשרבולים שצריכים רק להרים את השרבול. זה גם שומר על הצמח מריסוסי ההסביעה, גם בעצם מעודד אותו לצמוח ישר ולמעלה בגלל שזה עושה לו פחות תאורה, ואז הוא מחפש את התאורה וצומח צמיחה קודקודית מאוד חזקה. גדלנו גידולי שדה, עגבניות, תירס ושועית, וזה כמויות אדירות של מים. שנה שעברה השתיל הזה ניקע, ובעצם משנה שעברה עד השנה הוא גדל. בחורף באו והורידו אותו לשתי עיניים. אחת מהם זה זאת שאנחנו רואים כרגע. יבואו בטח בשבוע הבא ויקטמו בערך 10 סנטים מתחת לחוט. יש רק שתי עיניים על כל סעיף, וזה בעצם יהיו הפריצות שלנו לסריגים ולאשכולות של הניבה בציר הבא, קרי 2012. משה מכיר כל גפן. כל גפן צריך להכיר אותה. היו פה קרמים לפני 3,000 שנה, ואז ראינו את הגתות הישנות שנמצאות פה באזור. יש יתרונות ויש חסרונות במה שאתם רואים, כי מצד אחד אדמות מנוקזות, ואז מים לא עומדים, שמים עומדים זה חיסרון. מצד שני, המפנה הוא צפוני, זה פחות טוב, כי אנחנו רוצים מפנה דרומי לכיוון האור. בוא נגיד שבאקלים הישראלי ובעוצמת הקרינה בארץ, המשמעות של מפנה דרומי וצפוני זה שונה לחלוטין מאשר באירופה. מהצד הדרומית אלינו יש את הכרם הגדול, שבעצם מורכב מאזנים קברני סוביניון, מרלו ושרדונה. יש לנו את הוואדי שיש בו את הפטי צירה, אדמה מאוד פוריה. מצד שמאל זה בעצם שירז, כרם שירז, ומהצד השני של השביל זה המוסקת הקנלי. ומעל יש את החלקה של הלבנים, יש את השרדונה וסוביניון בלן, זה ממש כבר באזור הכי גבוה בהר. עלינו לרמה מדרום, מכיוון מפגש הגבולות של ירדן וישראל, מאזור נחל הירמוך. אנחנו מחלקים את הרמה לשלושה חלקים, דרום הרמה, מרכז הרמה וצפון הרמה, וכל אזור הוא, יש שינוי באקלים. אנחנו היום נראה לכם כרם אחד שהוא כאן, זה כרם של קיבוץ מבוא חמה, שזה נחשב לדרום הרמה. יש פה אדמה יחסית נחשבת מאוד עמוקה, הניקוז פה הוא לא כל כך טוב, ליד הכרם יש גם שקדים. גם מצד ימין שלי תיכנס לניבה בבציר 2012, והחלקה הזאת תיכנס לניבה בבציר 2013. יש כאן בעצם מגוון של זנים ים תיכוניים בהגדרה. מזן הסירה יש לנו ארבעה קלונים שונים. יש לנו כאן גרנש נואר, זן ים תיכוני בהגדרתו, ברמה חבריו. יש לנו פטיט סירה, קרימיאן. יש לנו פטי ורדו, שזה אמנם זן בורדולזי, אבל לפי תצפיות שלנו בארץ הוא אוהב חום, שמש. יש לנו פה גם ברברה. כאן קרמים שהם כבר נראים למעשה מוכנים לבציר. למעשה אנחנו מכינים את כל השטח, כל שנת נטייה לפי עבודות שאנחנו צריכים לעשות, על מנת להגיע לבציר ראשון. שהכרם בנוי ב-100%. זה אשכולות שהם, אחרי שהם הורידו פעם אחת, זה כמה אשכולות שנשארו. תשימו לב, למצב הזה אנחנו רוצים להגיע. זה אשכול יחסית גדול, אבל רוצים להגיע למצב של גרגר קטן, כדי שנקבל בסופו של דבר יותר מיצוי צבע ופרי. כמובן שאם היינו עכשיו במצב שהזן הזה מניב, יכול להיות שהענבים האלה עוד היו קצת מתנפחים, אבל אנחנו רוצים לשמר אותם במצב של גרגר קטן, באמת בגודל כזה. לא הרבה יותר גדול. כן.
כרם של קיבוץ מבוא חמה בתל פארס. אנחנו מדברים על אזור שהוא מאוד קר ואפילו מושלג מדי פעם בחורף. אנחנו נמצאים בגובה של 650 מטר בערך. ארבעה סכינים לצד, שני סכינים למעלה, אני יכול להזיז הצידה, לצד השני, אני יכול לשים את זה בלחפון, רק החלק העליון אני יכול להרים ולהוריד. זה כלי מאוד נחמד, לא זול, אבל עובד מאוד יפה. מה זה? כבר יצרנו אפילו תתי חלקות וכל מיני טיפולים מיוחדים, כי לדוגמה קברני סוביניון פה מחולק לשתי חלקות, כך שחלק אנחנו מדללים פרי ומגיעים לאיכויות הרבה יותר גבוהות, וזה מופנה ליין שונה מאשר שאר הקברני סוביניון. ויש פה כרם בשטח של בערך 150 דונם עבור עקבי בנימינה. למעשה הפעולות המיוחדות שעשינו זה דרישה מהיקב על מנת להגיע בעיקר לאיכויות מעולות, אז עשינו דילוי סריגים בשלב מוקדם יותר, עשינו חילון שלמעשה זה להוריד חלק מהעלים כדי שהאשכולות יהיו חשופים לאור השמש וחשופים לחומרי הדברה, ובשלב מאוחר יותר אנחנו גם נעשה דילול לאשכולות מאוד קפדני, ואז הפרי שיגיע ליקב הוא יהיה אחיד. כל הנושא של הכיתום כפי שראינו חייב עבודה מאוד מאוד מדויקת כדי לא לקטם סתם, ומה הכוונה? למעשה פה על ידי הקיטום ועל ידי כל השילוב בעזרת החוטים מגיעים ממש לקיר, ואז כל הסריגים צומחים בצורה ישרה כלפי מעלה, וכדי שתהיה צבירת סוכרים טובה והבשלה טובה אנחנו חייבים שהסריג יצמח בצורה ישרה ושיהיה מספר זוגות לא מועט, לפחות 8 זוגות עלים מעל האשכולות, כדי שיוביל להבשלה טובה ולהבשלה אחידה למעשה בכל הגפן. החילון הוא פנימי, אנחנו מוציאים עלים שמפריעים לסביבת האשכול כדי להברר אותו יותר, אבל בעיקר מהצד שחשוף רוב היום לשמש, הצד של הצהריים ואחר הצהריים, משאירים מסך של עלים, כי אצלנו באקלים חם יחסית צריכים להגן על הפרי מצריבות שמש ומעיבוד פירותיות. לא רוצים שהענבים יתבשלו לנו בחום של השמש והם יהיו מוגנים מעלים. החילון למעשה שונה בין צד אחד של השורה לצד השני. יש לנו כאן גם אמצעים יותר מתוחכמים שאנחנו משתמשים בכרם. לדוגמה יש מכשיר שנקרא MDVI שהוא פשוט סגלי של קרינת אינפרדום שעובר על גבי טרקטורון בתוך כל הכרם ובודק לנו את ההפרשים בקרינה שחוזרת, שמוחזרת מהגפן. זה יוצר לנו איזושהי תמונה שמלבישים אותה על המפה של הכרם, זה מדהים. ואנחנו יכולים לראות אם בנקודה מסוימת בכרם יש בעייתיות מסוימת, זאת אומרת, חוזרת יותר מדי קרינה או פחות מדי קרינה, זה נותן אינדיקציה על מצב העלווה. זאת אומרת, העלווה, הצימוח והעלווה, אם היא בריאה יותר, סיכוי שנקבל ענבים טובים יותר. אם יש לנו איזושהי בעיה בעלווה, יכול להיות שאנחנו צריכים לבדוק ואולי להפריד את התת חלקה הזאת בבציר. זה עוזר לנו גם לחלק את הכרם יותר נכון בבדיקות ההבשלה מאוחר יותר בבציר ואולי אפילו בהפרדת היין. היין הזה שנראה כל כך יפה באור של הצהריים זה יוגב רוזה, בלנד של ענבים של מלבק הריניאן. מי שזוכר את תחילת היוגב זה היה מקברני סוביניון וזינפנדל. אנחנו הגענו למסקנה הזנים האלה יותר מתאימים, ובית אנחנו מפנים אותם במיוחד ליין הזה. זה לא שיטה של סניה, לא שיטה של חליבה ממחל קיים, אלא פרס, שחיטה ישירה. זאת אומרת, הענבים מופנים במיוחד לרוזה, נבצרים במיוחד לרוזה. אם תרצו, אפשר להגיד שאנחנו אוהבים יותר את הזנים, הגרגירים הגדולים, היותר פירותיים, שנותנים לנו רוזה יותר קליל פירותי עם חומצה יותר גבוהה ואלכוהול יותר נמוך. זה לא מייצג את כל כרם המלבק, אבל זה מראה עוד שימוש שעשינו במלבק. המלבק תורם הרבה מאוד פירותיות וקצת גוף ליין. הקריניאן תורם הרבה רעננות עם חומצה מצוינת ואת האופי שלו המיוחד המטובל ופירותי. Let's go.